שלום, שלום אלינה. שלום. שלום ליאם. שלום. תודה שבאת. אשמח אם תוכל לספר לי מה קורה עכשיו עם האוזניים שלך. הן כואבות? לא. יוצא לך מוגלה ליאם? לא. לא. איך אתה שומע עכשיו? יותר טוב מקודם או אותו דבר? יותר טוב מקודם. וזה כיף? כן. הילדים לא צריכים להגיד כמו קודם מספר פעמים מה שהם רוצים? כן. הם יכולים להגיד פעם אחת ואתה שומע? כן. יופי. אלינה, אולי תוכלי לספר לנו, קודם כל תראי לנו אם כשאת לוחצת, האם יוצא מוגלה כמו שיוצא תמיד? כן, לעשות את זה כמה שיותר חזק, שנייה. בסדר גמור. כמה פעמים תלחצי, וכמו שאת רגילה לבדוק אם יוצא מוגלה. ליאם, יש כאבים? לא. לא. עוד פעם. כל הכבוד. עכשיו, אלינה, אם תוכלי לספר לנו מה קורה עם ליאנה, מה קרה במהלך המחלה שלו. אז שהגיע לפה. כן. למזלנו, קודם כל הגענו לפה. הגענו דרך גיסתי, שהיא גם עברה פה טיפול ומוצלח. המחלה שלנו התחילה ככה כי בגיל שנה ומשהו, התחילו כל הזמן דלקות, כל הזמן דלקות אוזניים, ומה שטיפול רפואי, מה שקיבלנו, זה או אנטיביוטיקה או טיפות אוזניים. פשוט נראה לי ניסינו כל הסוגים של גם אנטיביוטיקה וגם טיפות אוזניים, ניסינו הכל, וזה היה עוזר לאיזושהי תקופה, ואחר כך זה עוד הפעם היה חוזר. זה פשוט יצא מן מעגל שלא הצלחנו לצאת ממנו, ומה שזה גם בכל הדרך זה בכי, זה יהיה נעימות, זה ילד לא התחיל, לא שומע, לאט לאט לא טוב. ואז באיזשהו זמן התחלנו פה לעשות בדיקות שמיעה, כי ראינו שזה גם התחיל איכשהו שינוי בשמיעה שלו. אז גילינו שיש גם ירידה בשמיעה. עוד הפעם הרופאים, החלפנו כמה רופאים, וטיפול אצל כל הרופא פשוט או אנטיביוטיקה אחרת, או טיפות, סוג של טיפות אוזניים. שום דבר אחר. עשינו בדיקות, עשינו, מה לא עשינו, שום דבר לא עזר. לפני כ-8 חודשים, ודודה סיפרה לי על הרופא שהיא הייתה מטופלת אצלו, בשם ריקרדו, ואמרה שזה לא רפואה ממש, זה רפואה אלטרנטיבית, ושכדאי לנסות שהיא עברייה בעזרת זה. ועכשיו מאושרת וכל הבעיות התפטרו. הרבה חששתי, אבל בכל זאת הלכתי עם זה, ואני מאוד שמחה, כי שיפור הוא רק לטובה. ילד הוא אחר לגמרי, השתנה ב-180 מעלות, שומע יותר טוב, על זה אני כבר לא מדברת, שהוא לא ממש צמוד לטלוויזיה כמו שהיה תמיד כדי לשמוע משהו. הוא שומע יותר טוב מבחינת זה. גם לא צריך 1,000 פעם להגיד אותו דבר שלשמוע איזושהי תגובה. והרבה הרבה מצבים שביום יום מאוד מפריעים. גם בשבילו ללכת לגן, ללכת לבית ספר שכבר הוא עכשיו בכיתה א', זה מאוד משמעותי לשמוע מורה ברור ולהבין את החומר, וגם באינטראקציה עם ילדים, שילדים אם רואים איזשהו משהו לא בסדר, אז ישר נגיד ככה תוקפנים במילים עדינות. אז במצב הזה זה ממש השתפר מצב ב-180 מעלות, ואנחנו שמחים כך. מה שחשוב לציין, שבתקופה הזאת של 8 חודשים, אנחנו לא נעזרנו לא בטיפות אף, לא בטיפות אוזניים, סליחה, ולא בשום אנטיביוטיקה. ושום זיהומים, שום כל התקלות שהיו לנו לפני, הכל נקי, הכל בסדר. וחוץ מזה אנחנו עשינו לפני כחודש בערך, עשינו בדיקה בהרדמה. למה גם עשינו בהרדמה? כי כל התקופה הזאת שהיו בעיות דלקות וכל זה, ילד נכנס לאיזשהו
טראומה שהוא אפילו לא היה נותן לבדוק לרופאים את האוזניים. אז בגלל זה את הבדיקה, למרות שהיא בדיקה מאוד מאוד פשוטה, אבל היינו צריכים לעשות את זה בהרדמה, והבדיקה יצאה תקינה, אוזן נקייה לגמרי, וזהו, ותודה רבה. ליאן, תודה רבה ששיתפת אותנו. אמא של ליאן, תודה רבה. תודה רבה שבאתם במיוחד וסיפרתם לנו מה התוצאות של הטיפול. תודה רבה. שבת שלום, להתראות. ביי.